אתם מעוניינות לדעת איך אני מצליח להחזיק את הכדור הזה ביד אחת בלי שהוא ייפול, מה שיכול לעזור לכם להנחית ביד אחת יותר בקלות? תצרפו אליי לוידאו הזה ואני אראה לכם שלושה תרגילים פשוטים שאפשר לעשות גם בבית בזמנכן החופשי, וזה יעזור לכם לשפר את האחיזה לאורך הזמן. היי לכולם וברוכים הבאים לוידאו נוסף בנושא כדורשת, והיום אנחנו נדבר על נושא האחיזה בכדור ושיפור התפיסה שלו ביד אחת. כמו בסרטונים נוספים שמופיעים כאן בערוץ, תוכלו לקבל כאן כמה רעיונות לשדרוג ושילוב באימונים שלכם. כמובן שאל תשכחו להירשם לערוץ בלחיצה על הכפתור האדום ועל סימן הפעמון, כדי שתוכלו להישאר מעודכנים בכל פעם שיעלה כאן עדכון חדש וסרטון נוסף שיוכל לעזור לכם בכל נושא שקשור לעולם הכדורשת. את התרגיל הראשון שאני מציג לכם כאן אפשר לעשות גם בבית עם כדור כדורשת כל כדור אחר יספק לכם את המענה המתאים. לוקחים כדור ואוחזים בו עם שתי כפות הידיים בשני צידיו, כאשר רק קריות האצבעות באות במגע עם הכדור. יש לבצע לחיצות קלות בהתחלה ולאט לאט להגביר את החוזק שבו לוחצים על הכדור, עד למצב שאתם מרגישות כמה שיותר התנגדות בעת הלחיצה וברמה כמה שיותר שווה בכל האצבעות. במידה ותרצו לגוון ולהעלות את רמת הקושי, אפשר לנסות לתפוס את הכדור באותה צורת אחיזה עם שתי אצבעות, שלוש אצבעות או ארבע אצבעות כדי להעלות את רמת הקושי באחיזה ולהתמקד באחיזה אינדיבידואלית של פחות אצבעות שיפעילו יותר לחץ על הכדור, ובכך הן יתחזקו בצורה ממוקדת יותר פר אצבע. התרגיל השני שאותו ניתן לבצע גם כן בעזרת כדור כדורשת או כל כדור אחר, קחו כדור, ישענו על הקיר, כאשר יד אחת בלבד אוחזת בו עם קריות האצבעות כפי שלמדנו בתרגיל הקודם. בצעו מספר לחיצות בעזרת כל האצבעות בדיוק כמו בתרגיל הראשון כנגד הקיר, ולאחר כמה שניות נסו לנתק את הכדור בעזרת האחיזה של הידיים בלי שהכדור ייפול. חשוב לבצע את התרגיל הזה גם ביד החזקה וגם ביד החלשה. אל תזלזלו ביד החלשה, היא תמיד יכולה לעזור בתפיסה בשתי ידיים, או במקרה הקיצוני גם ביד אחת. התרגיל האחרון מיועד לביצוע בזוגות, בין אם זה בבית אם יש מישהו שיבצע את זה איתכן, או בקלות רבה יותר באימון בזמן שיש כמה שחקניות שמתוכן אפשר לבחור בת זוג שתעשה איתכן את התרגיל ותוכלו לעשות את זה במשותף. לוקחים כדור, מחזיקים אותו בשתי ידיים בו זמנית, אשר שחקנית אחת מחזיקה אותו עם שתי ידיים בשני צידי הכדור, והשחקנית השנייה מחזיקה בכדור בידיים מעל ומתחת לכדור. גם כאן חשוב להקפיד שרק קריות האצבעות יחזיקו את הכדור ולא כל כף היד, ונסו לבצע את התרגיל כאשר המרפקים כמה שיותר ישרים, ולבצע את המשיכה בעזרת כף היד והאצבעות ולא עם כל תנופת וכוח הגוף. המטרה בתרגיל הזה היא לראות מי מחזיקה בכדור זמן רב יותר לפני שמשחררת אותו, תוך כדי מאמץ ואחיזה של האצבעות, דבר שגם בביצוע של כמה שניות, 10-15 לא יותר, יגרום לחיזוק ושיפור האחיזה בכדור ברגע שתנסו לתפוס אותו ביד אחת. לאחר 2-3 סבבים שתבצעו את זה ותעשו אפילו מעין תחרות איזה שחקנית הצליחה לחטוף את הכדור מהידיים, פעמיים, שלוש, לפי ניקוד שתגדירו בעצמכן או לפי מה שהמאמנים יגדירו בעת ביצוע התרגיל. כעת, לאחר שסיימתם לבצע את כל התרגילים האלה, בין אם זה לבד בבית או עם בנות זוג באימון, נסו לראות אם האחיזה שלכם ביד אחת בכדור תשתפרה בלי קשר להנחתה, ולאחר מכן נסו לשלב את האחיזה בזמן הנחתה בעלייה מעל הרשת, ולראות שהכדור נוחת בדיוק איפה שתרצו בתנועה של היד הבודדת. כמובן שגם אם לאחר שביצעתם את התרגילים האלה מספר פעמים ולאורך זמן עדיין לא תצליחו לתפוס את הכדור בצורה מספקת ביד אחת, יכולים להיות לזה מספר גורמים נוספים, ביניהם גודל כף היד, זה כללי של היד גם לאחר אימון, כדור שאולי חלה קצת יותר מדי וקצת יותר קשה לתפוס אותו, ועוד גורמים נוספים שאולי תתקלו בהם במהלך הדרך. חשוב לזכור, האחיזה לא תשתפר אחרי אימון אחד או שניים שתעשו את התרגילים האלה, או אחרי 30 או 40 או 50 חזרות שתעשו בכל תרגיל. צריך לבצע אותם בצורה עקבית, פעם, פעמיים בשבוע לפחות, במשך כמה דקות, ורק אז תוכלו לראות את השינוי, גם אם הוא יהיה בצורה מזרית, ובטח אם הוא יהיה בצורה גדולה יותר. אלה היו שלושה תרגילים קלים שהבטחתי לתת לכם. אני מקווה שזה יעזור לכם גם אם אתם שחקניות וגם אם אתם מאמנים שתרצו לשלב את זה באימונים הבאים שלכם. ואם תרצו לקבל רעיונות דומים והצעות לתרגילים לאימונים הבאים שלכם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהתעדכן בדברים שיעלו כאן בהמשך. עד אז, נתראה.